שבעשייה אמר לשם פועלן, ובדיבור אמר לשמן. לכן בעניין העשייה פירש לשמו של הקדוש ברוך הוא שפעל הכל למעננו, ובעניין הלימוד פירש לשם התורה. אז רואים קודם כל שלפי רבי אלעזר ברבי צדוק יש הבדל עצום בין מה שנקרא מצוות לבין מה שנקרא תורה. מצוות נכנסות תחת השם עשייה. תורה נכנסת תחת השם לימוד. קודם כל את זה צריכים להבין. מי שפותח גמרא ואומר בוא נראה מה יוצא לי מזה, כלומר מה אני עושה איתה, אז הוא כבר מכניס את עצמו למקום לא נכון. כי מה אני עושה זה שייך לסוגיית המצוות. תורה היא לא נועדה כדי לעשות. לא התכוונתי שלא עושים אותה. אבל התורה, כדי שהיא תפעל בעולם, זה בדיוק הפוך. זה לא ללמוד כדי לעשות, אלא זה ללמוד כדי ללמוד. זה מין כזה מערכת שקוראים לה תורה, תורה שבעל פה, שצריכים להתעסק בה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה, אומרים האשכנזים. ספרדים עדי בתורה, אשכנזים לעסוק בדברי תורה. כמו אדם שמתעסק בבצק. יש עניין להתעסק בבצק. מי שיקח בצק ומיד ירצה לעשות איתו לחם, לא יהיה לו לחם. לא יהיה לו לחם. כי בצק צריכים להתעסק איתו. מלט צריכים להתעסק איתו. גם אם אתה בלחץ, זה לא יעזור. צריך כמות חצץ ומים וחול ולערבב עד שהמלט מוכן. יש דברים בעולם שהם קשורים להתעסקות, לא לעשייה. נפתח עוד סוגריים, לכן אנחנו כבר מבינים כמה תרבות המערב היא חכמה. כי תרבות המערב מסבירה לנו שהעיקר של האדם בחיים זה העשייה. מה עושים? כשאתה מדבר על עשייה, אוטומטית מחקת את האפשרות מללמוד תורה נשמע. במקום, בלי שתשים לב, זה נמחק. נחזור רגע למצוות. בעשייה אמר לשם פועלן. לכן פירש לשמו של הקדוש ברוך הוא שפעל הכל למעננו. כשאני עושה דבר, אני עושה דבר כדי שמי שעשה אותו, כלומר קדוש ברוך הוא, כדי שמי שעשה את הדבר שאותו עכשיו אני הולך לעשות, חשוב לו שהדבר הזה יהיה עשוי. למה אני מקיים מצווה? לא כי יש לי תועלת מזה, זה בכלל לא קשור אליי. לא בגלל התועלת שלי, לא בגלל שיקראו לי רב,
לא בגלל שאני אהיה גאון, לא בגלל שאני אהיה דוס. אני עושה מצווה כדי שהפועל, שם עצם, הפועל שפעל את כל המציאות פה, שהפעולה שלו אתה צריך להתקיים. בשבילו אני צריך לעשות את זה, כדי שמשהו ברא, ינוע, יזוז. אז יש לי ציוויים איך מזיזים את המכונה. אני מגיע למפעל של מצות. אני עובד במכונה כדי שהפועל שבנה את המכונה, הרצון שלו במכונה יתממש. אז אחד מזיז, אחד לוחץ על כפתור, אחד מנקה, אחד בודק. זה למענו, זה לא בכלל לא קשור אליי. ויכול שאחרי זה אני גם מקבל רווח, כספי, משכורת, בסדר, סוגיה אחרת. שנייה אוריאל. אבל בעניין הלימוד פרש, לשם התורה. נסביר, כן? אנחנו לא נקרא את הכל, אני רוצה לראות את העיקרון. כוונתו ז"ל מבואר, כי עשיית המצווה ודאי שצריכה להיות למצווה מן המובחר. מה אנחנו ממשיכים? תסתכל. ודאי שצריכה להיות למצווה מן המובחר. בדבקות, מחשבה טהורה שבטהורות, כפי שכלו והשגתו, כדי שיתקלס עילאה. עכשיו תקשיבו טוב למשפט הבא, לגרום תיקוני העולמות וכוחות וסדרים העליונים, זהו לשם פועלה. אתם רואים את המילה תיקון נדרסת פה? למה חשוב לי לעשות מצווה בהידור? לא בגלל שאני דוס. למה אני מהדר במצוות? התנהל לפניי מצוות, פרי עץ הדר. למה אני חשוב לי להדר ולאכול דברים כשרים, כן, ולהכניס לגוף של דברים נכונים, להתרחץ למקומות מותרים ולשמור על הנפש, כל המצוות, לשים גדר על הגג. למה? ולמה צריך להדר בזה? מה העניין שבדבר הזה? תשובה, כי אמרנו שהמצוות שאנחנו עושים זה למענו, והאדם שרוצה לפעול לטובת מישהו עושה את זה בצורה הכי טובה. האדם עכשיו חלילה מגיע לתאונה, אז הוא משתדל לחבוש את הפצוע בצורה הכי טובה. למה כשאני עושה הנשמה ועיסוי אני צריך לעשות את זה הכי טוב? להדר. למה צריך להדר? כי אם אני כבר עכשיו עושה חסד, אני רוצה לעשות את זה בצורה הכי טובה, כדי שזה יצליח. רצון מרוכז בנשימות, ומרוכז במקום שאני עושה את העיסוי, ואיך אני שם יד על יד, ואיך אני סופר כמה נשימות, ואיך אני דואג שהוא לא מקיא. כי ענייני תיקון. כשאדם בא לתקן, הוא רוצה להדר. למה אנחנו עושים מצוות גם בקושי? אנחנו לא רוצים לתקן בכלל. באמת זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא חושבים שמצוות מתקנות את העולם. אז אם מצוות לא מתקנות את העולם, עושים את המינימום. החבר'ה אומרים, כשיוצאים למסעדה, כשר או לא? יש בזה כשרות, זה הרבנות צ'יפופו. עזוב אותי, כשר? כשר, גם אמר. כשר, שהוא כשר, מה שעכשיו כשר, לא כשר. כן אוכל, לא אוכל, כן יהודי, לא יהודי, שומר שבת, לא שומר שבת. רשום כשר? שכן להוריד. עד שגעת השכל. רשום כשר? זהו. מספיק, די. די, כבר שיגעת למטוסיות שלך. מה אני יכול לספר? הלאה. צריך להתלבש בצורה צנועה. חולצה פה, קרועה, שערות צהיבה יוצאות החוצה לא יודע מה,
מכנסיים של קוני למל, 19 קרעים וכו'. מה זה משנה להתלבש? מה זה משנה בכלל? אבל ציווי, התנהל לפניו. הוא מכבד אותך, תכבד את הגוף שלך. למה? כי אף אחד לא מבין שזה ציווי מתקן את המציאות. אבל אם להתלבש זה מתקן את המציאות, אז להתלבש יפה, כמו ראש הממשלה. חליפה, חולצה נורמלית, מגועצת, נעליים מכובדות. אז אומר פה, עשיית המצווה ודעת צריכה להיות למצווה מן המובחר בדבקות ומחשבה תורה שבתורות מצווה תיקוני העולמות. ואם כי ודאי שגם במצוות העיקר בהם לעיכוב הוא העשייה בפועל. נכון שבסופו של דבר מצוות תכלס, העיקר זה שתעשה את המצווה, לא כל הכוונס. אדם שעושה כוונס למקווה, בסוף לא נכנס למקווה, זה לא עוזר כלום. והכוונה היתרה בתואר המחשבה אינה מעכבת כלל, כי אם נכנסת למקווה בלי כוונות, נטהרת. אם עשית כוונות ולא נכנסת למקווה, לא נטהרת, נכון. כמו שהתבאר לאין סוף שער א', עם כל זה, ודאי שמצטרף קדושת ותואר המחשבה בעיקר העשייה בפועל. למה? אז למה חשוב להבין מה אני עושה? למה חשוב להבין מה אני עושה? שימו לב, הנפש החיים לא כדי לא לעשות. קודם כל מה הנפש החיים אומר? תעשה. ואם אני לא מבין, תעשה. עכשיו, למה אני אומר לך גם להבין מה זה מועיל? אומר, ודאי, מצטרף קדושת ותואר מחשבתו לעיקר העשייה בפועל, לעורר ולפעול תיקונים יותר גדולים בעולמות, משאם הייתה המצווה נעשית בלא דבקות וקדושת מחשבה. כמובן שאם אני גם מבין את האחריות שלי על המצווה, מה המצווה עושה, גם אם אני לא יודע נקודתי איזה עולם היא מתקנת, אבל אני מבין שהמצווה מתקנת עולם כזה או אחר, ואז אני משתדל לעשות אותה בצורה הכי טובה, ומכוח זה אני עושה אותה, אז הפעולה שלה הרבה יותר גדולה. ואם אני עושה אותה סתם, אז הפעולה שלה טובה, פחות. אבל אין פה בנפש החיים הגדרה שאומרת שמצוות צריך ללמוד. אתה רוצה להתפלל? אני לא מתפלל. קודם כל, אני לא מתפלל. קודם כל, אני לא אדם בעל חסד. לא רוצה לעשות חסדים. עכשיו תסביר לי למה תפילה. אתם מבינים למה אי אפשר להסביר מה זה תפילה? כי זה בדיוק הפוך. אתה לא מתפלל בשבילך, אתה לא צריך את התפילה שלך באמת. הוא ביקש שיתפללו. אתה מוכן לעשות חסד? כן. עכשיו אתה רוצה גם ללמוד מה התפילה עושה, איך היא עוזרת לזה שאני מתפלל? אז אני אסביר לך. בסדר גמור. אבל אם נקודת ההנחה שאתה לא עושה שום דבר למען משהו אחר, אז מה אני אסביר לך בתפילה? כל מה שאני יכול להסביר בתפילה זה כמה תפילה פועלת ומועילה, ואתה בכלל לא רוצה לפעול ולהועיל. אז מה זה יעזור? זה לקרוא נפש החיים, יש פה סדר בלימוד אמונה. יש פה מוסר. רגע, שנייה. אבל, אני רוצה למגל, כל כך מאוחר. אבל הנהגת האדם בשעת עסק התורה בדיני המצוות והלכותיהם, עכשיו עברנו גמרא, נכון? דיני המצוות והלכותיהם זה גמרא, פשט. מה המקור של הסוכה? למה 20 אמה? למה יותר גבוהה? למה פחות גבוהה? מה כתוב פה? על הנהגת האדם בשעת עסק התורה בדיני המצוות והלכותיהם, שם לא אמרו לו, אחי, העיקר תגמור את הש"ס, העיקר תגמור את העמוד, העיקר תסיים את הסוגיה, העיקר תסיים את הדף מקורות של רבי יהושע. לא, ממש לא. שמה בדיוק הפוך. שמה מה אמרו? ודבר בהן
רוצה לומר, הדיבור בענייני המצוות והלכותיהן יהיה לשמן. מה זה לשמן? פירוש לשם דברי התורה. היינו לדע ולהבין ולהוסיף לקח ופלפול. למה אני לומד? כדי להבין יותר טוב מה כתוב. האם בשביל לעשות? לא! לעשות זה מצוות, סוגיה אחרת. כך קיצור שולחן ערוך, תתחיל לעשות. ללמוד תורה זה לא כדי לעשות, יש עניין לקרוא רש"י ולהבין אותו, לקרוא תוספות, להבין אותו, לקרוא שורה בגמרא, להבין אותה. רב לחא אמרנו שיעור א' ב' ג' ד' ו' ז' ח' ט' י' וכו'. נו, אדם למד שורה במשנה. מדרגה! כולם הם מורידים את הראש, אומרים אנא מג'נון. מה הקטע הזה? מה מסתלבט עליהם? אתה רואה דף שלם של גמרא, עוד מקליטים אותו, לפחות הבדיחות שלך תגיד בקלטת, הרב לייכר. האדם למד רש"י המשנה. בכלל מדרגה! די, נו אחי, תגיד לי. כמו שתגיד לאדם, לראות סרט, ראית פרסומת אחת? מדרגה, 2 בכלל, זהו, מיצית את החיים שלך. אחי, אני עד שלא מגיע לסוף איך מה לדבר איתי. עד שלא יודע בסוף איך העלייה נגמרת, הכל לא רלוונטי. כן? אבל נפש שלך כותב אחרת, הראש כותב אחרת. זה נקרא תורה לשמה. תורה לשמה, לשם התורה. יש כזה עניין לקחת תורה ולהבין אותה. לא בשביל לעשות. אז מה זה משנה אם שור נגח את הפרה, פרה דרכה על עז, או ציון אמר לחבר שלו שהוא שמן. מה זה משנה? כל סוגיה שכתובה בתורה, זה בדיוק אותו דיון. לא לישון מתן. אין שאלות. שאלות? חשבן. עכשיו נדרק שנייה על הסוגריים, בזמן מה נחזור על זה. וזה שמסיים הש"ס גבי רבי יוחנן בן זכאי. כדי שיהיה לנו לפחות תשובה אחת. שלא הניח. נכון, ראינו בעמוד הקודם, שרבן יוחנן בן זכאי לא הניח מקרא המשנה, הלכות ואגדות. לקיים מה שנאמר להנחיל אוהבה יש, שמבואר העניין שם בכל אותה פרשה, שהוא מאמר התורה הקדושה עצמה, אשר בחוץ תרונה, שיש לאל ידע להנחיל וייתן שכר טוב לכל ההוגה ועוסק בה, מחמת אהבתה עצמה ממש. היינו נוסיף, זהו, להנחיל אוהבי יש. איך נקרא מי שאוהב את התורה? למה רבן יוחנן בן זכאי לא הניח מקרא המשנה הלכות ואגדות כדי שיקראו לו רבן יוחנן בן זכאי? לא, כי הוא היה אוהב. הוא אדם אוהב. והקדוש ברוך הוא ביקש ממנו שיתעסק בתורה. אז זה מה שהוא עשה. עבר על כל המקרא, על כל המשנה, על כל ההלכה, על כל ההגדה, והתעסק בה. זה מה שהוא עשה. הוא פשוט התעסק. הוא לא סיים את הכל כדי לסיים. הוא לא סיים כדי להיבחן ברבנות. הוא רוצה לאהוב את השם. השם אמר לו, ודבר בה לשמה. צריך להתעסק בתורה, בשביל להתעסק בה. כל דקה פנויה שהייתה לרבן יוחנן בן זכאי, הוא יזם מגע עם התורה. הבין עוד שורה ועוד שורה ועוד שורה ועוד שורה ועוד שורה. כן, 2 שאלות וזהו. כן, טוב. כבר כזה על משהו מוגל, שיש לאל ידע להנחיל לדין שכר טוב לכל העובד ועושה בה. כן, הקדוש ברוך הוא אמר שוודאי שמי שגם עושה את זה, הקדוש ברוך הוא עושה לו שכר טוב. זה בעייתי עכשיו לשלם את זה. אין שום בעיה לשלם. איך אני יושב עכשיו ואומר לעצמי, אוקיי, בוא עם התורה, כשאני יודע שבסוף מחכה לי שכר. אני עושה את זה בשביל השכר. זה בגלל שאתה אדם פרטי.
אוקיי, אבל זה משהו פה. מה הבעיה שלך? מה זה מפריע לך? הקדוש ברוך הוא מבקש להתעסק בתורה. הוא אומר לך, תדע לך גם, שבגלל שאתה גם עוזר לי, גם עושה ואני אצ'פר אותך. מה זה קשור? ברוך השם, תודה. אתה לא חייב, אתה רוצה. לבריאות. לא אתה, לא, אני לא עושה את זה בשביל זה. אני יודע שאתה לא עושה בשביל זה. אתה עושה את זה כי אתה אוהב אותי. אבל מי שאוהב אותי, אני גם רוצה לצ'פר אותו. תודה. מה קרה? מה? אתה עכשיו הולך, עוזר לסקנה להרים את הסלים. מסע ואומרת לך, תשמע, אתה כזה מתוק, כפר עליך נשיקה, מביא לך עכשיו שוקולד. אז זה הרסת מצווה? עשית את זה בשביל השוקולד? לא. עשית את זה כי אתה אוהב לעזור. היא ביקשה עזרה, אתה אוהב לעזור. כן, אבל אם היא נפנפת... לא בגלל המצווה אני עושה את זה. אם היא נפנפת... לא בגלל המצווה אני עוזר לשם מבוגרת. אני עושה כי אני רוצה לעזור כי היא מבוגרת, ושאלה לי סוף תעסקתי. בסדר, נכון. בסדר. לא, אני אומר, אתה מול הזקנה. לא, שנייה, אתה מול הזקנה. עכשיו אני מול הקדוש ברוך הוא. ביקש ממני בתורה שהוא נתן, להתעסק. זה כבר על הדרך. זה מה שאני אומר. אני שואל אם היא נפנפת עם השוקולד לפני, אומרת מי שיבוא לעזור לי... אבל הקדוש ברוך הוא מנפנף עם השוקולד. הוא לא מנפנף עם השוקולד. הוא רק אומר לך, הוא אדם ישר הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לך, תדע לך, כן, אם תשאל את עצמך עכשיו, שבועיים, הקדוש ברוך הוא, כל יום אני אלמד תורה עכשיו, מה יהיה? איך אני אביא פרנסה לבית? כל יום אתה רוצה שאני אהיה למענך? אל תדאג. אל תדאג. תדע לך, יהיה בסדר. להנחיל לו אהבה יש. אל תדאג. אל תדאג. זה הגמרא שראינו בטייניס. שנה שעברה. נכון, רבי חנינא בן דוסה. שהיה עני מרוד כל חייו. אשתו אמרה לו, מה יהיה? מה את רוצה עכשיו? כסף? נכון? היה ירד לה. רגליים של זהב שם. אמרה לה, זה חשבון העילמה. ואמרה לו, תחזיר את זה. בסדר, אז תוכל קצת בצמצום. פת חרובים בערב שבת לערב שבת. ובזכותו העולם קיים. כי לפחות היה אדם אחד שהיה מוכן להסתפק בחרובים, אבל למד תורה לשמה יומם ולילה. כל מי שבנה לנו את הש"ס והפוסקים זה לא גדולי הבננות. זה אנשים שמתו בעולה של תורה. הם יודעים איך הם מקיימים עולמות. לא כתוב ספרים על היצר. נו? הכוונה, הלימוד של מה המצווה עושה, זה מוסיף לעשייה, כאילו מאיזה מוטיבציה או עידוד של ספר מצווה או לא, סגולית? מה פתאום? מה פתאום? אתה עושה מצווה לפי מה שכתוב לעשות אותה. ככל שאתה יותר מבין מה עושה מצווה, הפעולה שהמצווה עושה בעולמות העלים היא יותר גדולה. זה תוספת שיגור. לעשות מצווה סתם זה עולה 2 קילומטר בגובה, עם מחשבה 4 קילומטר. תואר המחשבה 7 קילומטר. מי עולה לקדוש ברוך הוא? מי זה עולה יותר? קדוש ברוך הוא. הוא אומר מצרף קדושת עיקר עשייה לעורר ולפעול. כן. העולמות העליונים. זה מבחינה כאילו, דיברנו על עידוד מצווה, נכון? זה מבחינה שאני עכשיו יודע, אז אני רוצה עכשיו לדעת יותר או שזה משהו כמו מבחינה ספציפית? אנחנו לא יודעים איך מצווה פועלת. לא יודעים. ואומרים לך שאם מצווה תפקידה לתקן, ככל שאתה עושה אותה בצורה יותר תקנית, היא מתקנת יותר טוב. זה מסובך. הכוונה מוסיפה לעשייה או שהכוונה תורמת על עצמה? הכוונה מוסיפה לתפוקה של המצווה. לפעולה שהיא תעשה בעולמות של הקדוש ברוך הוא. ככל שיותר תבין את המצוות שאתה עושה, וממילא איכות ההצלחה של המצוות היא יותר גדולה. אז גם אצלנו אמרו לזה ערך מוסף. אז גם אצלנו אנחנו צריכים לקבל לזה תוספת. אני עכשיו שאני יודע מה המשמעות של תפילין ושזה לא סתם פסים שחורים,
אני יהיה לי יותר רצון לעשות את זה. עוד פעם, זה לא קשור למה שחן כותב. לא מזכיר את זה? לא, זה לא הרמה. אתה הורדת אותנו רמה. אתה מניח תפילין שזה קופסות עם פסים שחורים, כי כך ציווה השם, זה עוזר לו בתיקון העולמות. אתה מוכן לעזור לו? או לא? זו השאלה היחידה. אתה מוכן לעזור לו? כן. קום בבוקר, שים תפילין, הוא מבקש את העזרה שלך. מה? לכולם אתה עוזר. תעזור גם לו קצת, מה קרה? עכשיו, אם אתה גם מבין את עניין התפילין ועניין המזוזה, אז כשאתה שם את התפילין עליך, הפעולה שזה פועל בעולם היא הרבה יותר משמעותית. זה תוספת בשיגור. שזה הסבר, מה זה? זה דברים שלא, לא אכפת אותי בשיגור. אני תמיד מסתכל על זה בצד שלי. שאני אבין מה זה עולמות עליונים. אני יודע שזה הפוך מהשיטה שלכם. לגמרי. לכן אני לא משתף פעולה עם שנה אלף שמשיות כאלה. כי זה נגד נפש החיים. אז תסביר לי, מה זה אומר עכשיו שיגור? לא יודע להסביר לך, איפה אני מבין. מה אני לא יודע, אני יודע מה זה עולמות עליונים? מה אתה רוצה להסביר לך? לא יודע, מה אני יודע מה זה. קדוש ברוך הוא ברא העולם, יש לו כל מיני עולמות, הוא ביקש עזרה. הוא רוצה שאני אעזור לו, אני משתדל לעזור לו. כן, אבל אני לא אמרתי את זה שאני לומד עכשיו את הטעם של המצווה. הוא אמר לי, איך זה מעודד את הקדוש? כי הוא אמר לי שאם, הוא לא אמר טעם, הוא אמר שאם אני עושה את זה בקדושה, בתואר מחשבה, אני עושה הכנה, יש לגשת לתפילה כמו שאני, ויש חסידים הראשונים שואלים שעה אחת לפני. יש לטפול במקווה עם הכנה של דקה, ויש לטפול במקווה עם הכנה של 5 דקות. כשאני בא למצווה, אני אומר לה, עכשיו אני הולך לעזור לקדוש ברוך הוא בתיקון עולם X25 בריבוע. ככל שאני יותר מוכן לעשיית המצווה, אני עכשיו בא להתפלל. אני יכול להתפלל ערני, לבוש טוב, אחרי ששתיתי כוס קפה, שאני עכשיו כולי מרוכז במילים. אז איכות המצווה פועלת הרבה יותר טוב, זה פשוט. מסובך. זה לא טעם. זה טעם של עזרה סוציאלית לקדוש ברוך הוא. מסירות נפש, נכון. נכון, אתה צודק. צודק, כן, נכון. מסירות נפש, נכון. צודק. נכון, בדיוק. נכון. כמו שאדם שהולך למות בצבא, הוא גם מוסר את הנפש. הדבר יותר גדול ממנו. אבל זה פרט שולי. אנחנו רוצים למסור את הנפש בחיים. איך מוסרים את הנפש בחיים? חיים למען מטרה שהיא יותר עליונה, במיוחד שביקשו מאיתנו ואמרו לנו, אתם אחראים עליה, אשר בחר בנו מכל העמים בשביל זה. רק אתם יכולים לעשות את זה. אומות העם לא יכולים לעשות את זה. אז יש לנו אחריות. לא יודע, אותי זה מאוד מרגיע. ממש מרגיע. ופתר לי את כל שאלות האמונה. שאלה אחת לא נשארה לי. לי זה פתר כל השאלות, כי בגלל שכל השאלות מתחילות, מה זה נותן לי? נותן לי, תסביר לי. מי אמר שאתה הסוגיה פה בכלל? הסוגיה זה הוא, מה אתה נותן לו, לא מה אתה נותן לך. הוא ביקש, תעזור לו, לשם פועלן, מי שפעל אותם, נתן פה הוראות, ביקש שיפעלו. ביקש שנפעיל את העולם, אז אנחנו מפעילים את העולם. תורה הוא ביקש, להתעסק בתורה, תסכים בתורה, מה מסובך, מה יותר פשוט מזה? טוב, אמרו שתורה זה בשביל הציון, אז לכן צריך להספיק. מה תעשה, מבחן על שורה? ואמרו שמצוות, יסברו לכם כל מיני אנשים כאלו אחרים, שזה טוב לך. מה אני יכול לעשות? מה יש לכם? לא שלי. נפש החיים לא כותב ככה. הראש לא כותב ככה. מרן הרב לא כותב ככה. רב חיים מוולוז'ין לא כותב ככה. הגרו לא כותב ככה. כל התזה הזו לא כותבת ככה. אפשר להיות הרב הרוש, אני לא נגד. לא אומר זה בציניות. וזה בסדר גמור. מה שכן צריך להיות. או שתהיה נפש החיים או שתהיה הרב הרוש. לא אכפתי, אבל משהו תהיה. לשבת באח הוא כמו פרה, וחכות שתבין משהו, זה לא יקרה לעולם. כי אף אחד לא יסביר לך, כי זה בידיך. יראת שמיים זה בידיך. הכל בידי שמיים, הוא יכול לתקן עולמות, להפעיל עולמות, הכל. אבל האם יש לך יראת שמיים, האם אתה מוכן
להבין שיש מציאות יותר עליונה שצריכה את עזרתך, זה תלוי בך, הקדוש שלך לא יכול לכפות אותך לעזור לו. אז זה לא חסד. תחשבו על זה בין הזמן. עכשיו אנחנו חוזרים במהירות על מה שראינו אתמול, אני אביא לכם דף עם 2 מקורות לסיום, נסכם את ההתחלה.